טוב, וברוכים הבאים להרצאה שלנו, שתעסוק הפעם ביין העתיק, היין של ארץ ישראל הקדומה. כל מי שהוא פחות או יותר בן הדור שלי, זוכר שלפני כמה עשורים, היין שהיה לנו, זה היה יין של יין כרמל מזרחי מתוק, יין קידוש, ופחות או יותר זה היה המבחר. התעשיית היין בארץ ישראל שקעה במשך הדורות, היו לנו פה כיבושים, היה לנו את הכיבוש המוסלמית, כיבוש הערבי, והערבים, האסלאם, לא שותים יין. ולכן ענבי היין והיין של ארץ ישראל, שהיה מאוד מפורסם בעת העתיקה, הלך ונעלם. ובעיקר נותרו ענבי המאכל שהאסלאם התיר לאכול. ואז, לפני כמה עשורים, התחילה תעשיית היין הארץ ישראלית להתעורר. והיום אנחנו יודעים, יש לנו יינות, מזנים שונים, וכן הלאה. אבל היין שיש לנו היום, הוא לא היין של ארץ ישראל הקדומה. מה שקרה, כמו שאמרנו, שהיינות הזנים העתיקים נעלמו. ובנוסף רוטשילד, שרצה מאוד לעזור לארץ ישראל והביא לפה זנים מצרפת, מרלו וקברנה, הזנים הטובים שאנחנו מכירים, הביא איתם גם קנימה שנקראת פילוקסרה. והקנימה הזו השמידה כמעט לחלוטין את כל היקב, את כל הגפנים הארץ ישראליות המקוריות. ובעשור האחרון התחילה שוב התעניינות בזני הגפן המקומיים שהיו לנו ועבדו, ומחקר חדש של אוניברסיטת אריאל, פרופסור שיבי דרורי, אוסף וממיין את הגפנים העתיקות שנותרו פה ושם בארץ ישראל, ומחקר גנטי מנסה להשוות את הזנים המקומיים שנשארו עם חרצנים ושרידים של ממצאים ארכיאולוגיים בוטניים. וכיום חוזרת תעשיית היין הארץ ישראלית המקורית, מתחילה לתפוס תאוצה, ויש אפילו יקבים שכבר מכינים יין מזנים מסורתיים. אחד היקבים הידועים פה שמכין יין ממש משני זנים ידועים זה יקב כרמיזן. אבל נעבור ליין עצמו. אז אין שמחה אלא ביין, ואנחנו מתחילים לפני 10,000 או 11,000 שנה. יש לנו פה בארץ ישראל, גדלה פה גפן היערות. גפן היערות, מי שמטייל בתל דן, מכיר את גפן הבר. מסתבר שהמחקר של אוניברסיטת אריאל, של אותו פרופסור שיבי דרורי, שהתפרסם לפני חודש או חודשיים בירחון המדעי הנחשב ביותר סיינס, מגלה שהמקור של גפן הבר, של הגפן התרבותית, של זני הגפן התרבותיים בעולם, כולל המרלו והקברנה וכל אלה, הוא בגפן הבר הארץ ישראלית. והגפן הזו, לפני 11,000 שנים, לקח האדם שחי פה, שהוא היה לקט, לקח את הענבים, את הזרעים של גפן הבר, ונטע אותם וזרע אותם כגידול חקלאי, ומאז התחילה תהליך של הביות הגפן. בתנ״ך, אנחנו, סליחה, זה קפץ פה. בתנ״ך אנחנו מכירים את ההתחלה של התרבות בסיפור על נוח, נוח שיוצא מהתיבה, נוטע כרם, ואחר כך הוא גם משתכר כי הוא מגלה שליין יש איכויות שאחר כך נדבר עליהן. בכל אופן, ארץ ישראל ידועה הייתה, ארץ ישראל ידועה הייתה בעת העתיקה כארץ היין. והיו לנו, אנחנו מכירים את שבעת המינים, זאת אומרת, שבעת המינים שנזכרים בספר דברים, כאשר משה אלוהים בעצם מבטיח לעם ישראל שהוא יביא אותם אל ארץ ברוכה, הוא אומר, הוא מתאר אותה כארץ חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, ואנחנו מכירים את זה כשבעת המינים. אבל מסתבר שגם אחרים אמרו עלינו כך, ויש למשל, היה למשל לפני 19,000 שנה, חי פה אדם שקראו לו שינהת. שינהת היה פקיד מצרי,
חי במצרים, ועבד אצל פרעה, אבל משום מה הוא שמע שפרעה נרצח, ואז הוא ברח, הגיע לארץ ישראל, פה הוא התמנה למושל, הוא היה פקיד גבוה בממשל המצרי, פה הוא התמנה למושל של ארץ רטנו, ארץ כנען, וכשהוא חזר הוא כתב יומן, או שיש איזה סיפור שכתבו עליו, ובסיפור הזה הוא מתאר את ארץ ישראל. ארץ זו ארץ טובה הייתה, ויהיו בה תאנים וגפנים, ויינה רב ממים. הדבש בשפע ושמנה עצום, כל פרי עציה, שעורים וחיטים. בקיצור, בדיוק המקבילה של רשימת שבעת המינים. יין, אם אנחנו קצת מעלעלים בסיפורי התנ״ך, אנחנו מגלים שארץ ישראל הייתה כבר ממש ידועה בזנים שלה ובענבים שלה. אנחנו מכירים את הסיפור על המרגלים שחזרו עם אשכול ענבים מאוד גדול מנחל אשכול. אנחנו מכירים את הסיפור על משל יותם. משל יותם מספר על העצים שרצו להמליך עליהם מלך, והם הלכו אל שלושת הגדולים של ארץ ישראל, אל הגפן, התאנה והזית. שלושת העצים סירבו להיכנס לפוליטיקה, ואומרת הגפן, החדלתי את תירושי המשמח אנשים והלכתי לנוע על העצים, היא אומרת ככה באירוניה, אף אחד לא הלך ולכן פנו העצים אל האטד, שהוא גם אין לו פרי כמעט וגם הוא מסוכן. אבל אם אנחנו שומעים את מה שאומרת הגפן, החדלתי את תירושי המשמח אנשים והמשמח אנשים, אז אנחנו בעצם מבינים שהמילה תירוש בתנ״ך היא בעצם יין. היום תירוש זה בעצם מיץ ענבים, אבל בעבר תירוש הוא היה היין, נקרא גם כך היין. ואנחנו הולכים עכשיו שוב חוזרים אל ספר דברים. ובספר דברים מבטיח אלוהים דרך משה לעם ישראל, שבמידה והוא ישמור ויואב את אלוהים וישמור את מצוותיו, הוא מבטיח לו, ונתתי מטר ארצכם בעיתו, יורה ומלקוש, ואספת דגנך, תירושך ויצהריך. דגן, תירוש ויצהר, חיטה ושעורה, תירוש כבר אמרנו שזה היין, ויצהר זה שמן הזית, שנקרא יצהר כמו יזהר, מהמילה אור, כי שמן הזית היה חשוב מאוד לתאורה. היו שלושת הגידולים הבסיסיים של ארץ ישראל, מאז ומעולם, כמו בים התיכון. אבל המשטר המים פה, הגשם בארץ ישראל, הוא החשוב, כי הם בעצם גידולי בעל. ולכן הגשם, בעיקר היורה והמלקוש, ההתחלה והסוף, מאוד חשובים, וכמובן, על פי האמונה, אלוהים הוא המוריד את הגשם. השלישייה הזו, נכנסה ההבטחה של אלוהים לעם ישראל, נכנסה למזוזה ולתפילין. המזוזה שאנחנו מנשקים, את התפילין שמים מול הלב ועל הראש, לאהוב ולהבין. ואת השלישייה הזו, היא הייתה בבית המקדש, הנציגים שלה, גם במנחות, אבל גם המנורה שדלקה בשמן זית, את היין ניסחו על המזבח, וכיום אנחנו עדיין מוצאים אותה בשולחן השבת, שהנרות הם בעצם הגרסה המודרנית לנרות השמן הקדומים. אנחנו מברכים על החלות והיין, בכל מקום בעולם מלווים אותנו השלישייה הזו. אבל אם היין היה כל כך חשוב, אז איך אין לנו בעצם חג היין? כי יש לנו פסח זה קציר שעורים, יש לנו שבועות זה קציר חיטים, חנוכה זה עדיין השמן, אבל איפה הבציר? אז בעצם כנראה שהחג הזה נעלם בנבכי הזמן, כי אנחנו מוצאים בקומראן, ששם חיו האיסיים שהם אולי הכהנים הגדולים שהיו בבית המקדש חלק מהם, או לפחות כהנים, הם כתבו מגילה שנקראת מגילת המקדש. ובמגילת המקדש, מגילת המקדש, אנחנו מוצאים את חג היין החדש, שהוא 50 ימים, בין פסח לשבועות זה 50 ימים,
וחג היין החדש הוא 50 ימים משבועות. וכך כתוב במגילת המקדש, וספרתמה, זה שפה של בית שני. וספרתמה לחמה, מיום הביאכם את המנחה החדשה לאלוהים, את לחם הביכורים, 7 שבועות, 7 שבתות תמימות תהיינה, עד ממחרת השבת השביעית, מחרת השבת השביעית, אין נקודות. תספרו 50 יום, והביאותמה יין חדש לנסך 4 תאנים, וכן הלאה וכן הלאה. ועד אותו יום אסור לשתות מהיין החדש, ומאותו רגע שמביאים את היין החדש לבית המקדש, וגם מקריבים קורבנות, כמו בחג הבציר, חג הקציר וחג האסיף, מתחילים לשתות מהיין החדש, ומותר להתחיל לשתות ממנו. טוב, אם אנחנו מחפשים עוד קצת רמזים לחג בציר, אנחנו יכולים למצוא אותה שוב פעם בספר שופטים, הסיפור על המחולות בכרמים של הבנות בשילו. יש סיפור לא נעים על שבט בנימין שכמעט נכחד כי השבטי ישראל לא הסכימו לתת להם את הנשים שלהם, את הבנות שלהם, בעקבות מעשה לא יפה שהוא עשה, לא ניכנס לזה. לא הסכימו לתת את בנותיהם להם לנשים, ואז הם כמעט נכחדו, ואז מייעצים להם, ייעצו להם, לכו לשילו, כי שם הבנות שילו יוצאות לחול בכרמים. אז בעצם למה דווקא בכרמים? אז מסתבר שכנראה זה היה חג בציר. ובאמת גם אומרת המשנה שלא היו ימים טובים לישראל כ-15 ט"ו באב ויום הכיפורים, שבהם בנות ירושלים יוצאות בכלי לבן שאולין, ובנות ירושלים יוצאות ומחוללות בכרמים. מה, למה דווקא בכרמים? ומה היו אומרות? בחור, שא עיניך וראה מה אתה בורר לך. אל תיתן עיניך ביופי, בנוי, אלא תן עיניך במשפחה. בקיצור, אל תסתכל על הבנות היפות. לא רק היופי הוא חשוב, אלא גם ייחוס ומשפחה. לא יודעת אם זה עבד, אבל זה מה שאמרו. בכל אופן, נמשיך הלאה, ומסתבר שלא רק אנחנו חגגנו את חג הבציר, כי גם בעצם הכנענים חגגו את החג הזה בטו לחודש הראשון, שזה בעצם נופל על חג הסוכות שלנו בדיוק. חגגו הכנענים את ראש היין, שעל שמו נקרא החודש הכנעני כולו. ראש יין, הפקת היין הראשון של השנה. חגיגה זו הייתה כה חשובה עד שהעניקה את שמה לחודש הראשון כולו באוגרית, ואכן חודש תקשרי נקרא באוגרית ראש יין. ובחג הזה הם שתו וקצת השתכרו כנראה, וגם קיימו כל מיני טקסי פריון, כי בעצם האל שלהם זה בעל, אל החקלאות, הוא מפרה את האדמה, וזאת היא התקופה, וכנראה אחת הסיבות שהיין, שהחג היין וחג הבציר נעלם, בגלל המשמעויות הפחות צדיקות שיש לו. טוב, בואו נמשיך. איזה יין היה פה? אז אם אנחנו מדברים על הזנים הקדומים, אז היין יש לנו, אנחנו חושבים שהיה יין אחד מתוק, יין לקידוש, וזהו. אבל זה לא כך, והיו עשרות זנים. קולומלה למשל, חוקר רומאי, מונה איזה 70 זנים שונים. אבל אנחנו מוצאים קצת בתנ״ך שמות של יינות, יין לבנון, יינות שנקראו על שם האזור, כמו יין לבנון, יין סורק, נחל סורק, וזה יין אדום מאוד ידוע ומפורסם בעת העתיקה, יין חלבון אולי בסוריה, אולי יין שזוקק על ידי חלבון, יין שרוני, יין קרמלי, יין איטלקי, ולכל יין כזה יש תיאור וסיפורים שאנחנו מפאת קוצר הזמן לא ניכנס, ויש יינות שנקראו על שם אופן ההכנה, ואחד מהם זה יין הרקח. ויש יין מתוק, ויין מושן, ויין מבושל, ויין קושי, היום זה לא מקובל להגיד את זה, אבל זה כנראה יין שחור, ואיליסטון, ובורק, וצימוקים, ושל מרתף, תשימו לב, וקונדיטוריה. המון המון זנים, המון סוגים והמון טעמים שונים של יין. אני רוצה לדבר על שני זנים שנמצאים, שהאזכור שלהם נמצא בסיפור מאוד משעשע בתלמוד,
ומחקר שנעשה על ידי זוהר עמר ושיבי דרורי מאוניברסיטת אריאל, כנראה מגלה מי היו הזנים האלה, והם כרגע נמצאים גם אצלנו בנאות קדומים, שנתנו אותם שם. יש לנו את הכרם של הזנים המסורתיים, אנחנו נראה בהמשך. בקיצור, מספר, אמר רב יהודה, אומר התלמוד הבבלי, מספר סיפור. אמר רב יהודה, אנשי ירושלים, אנשי שחץ היו, שחצנים. אדם אומר לחברו, במה סעדת היום? במה סעדת היום? בפת, אנחנו נסביר. מסתבר שזו שפת קוד, שפת סתרים. ורק מי שהיה, הבין אותה והכיר אותה, הבין על מה מדובר. אבל הוא שואלים, השואל אדם את חברו, במה סעדת היום? בפת עמילה? פת עמילה זה פת שנעשית מקמח כמו עמילן, ממש ממש נקי וטהור, או בפת שאינה עמילה, ביין גורדלי, ופה על זה אנחנו, זה החשוב, או ביין חרדלי. מיסב רחב, מיסב זה אזור ישיבה שהיו שוכבים חצי שכיבה עליו, או במיסב קצר, בחבר טוב או בחבר רע. כך הם היו שואלים אחד את השני. ואמר רב חיסדא בבבל, וכולן לזנות. למה זנות? כי מסתבר שהם דיברו בעצם על בנות, כמו שעושים תמיד עד היום, ופת המילה או פת שאינה מילה, לחם כזה או לחם טוב ולחם פחות טוב, יין כזה ויין כזה, זה בעצם תיאורים של נשים. עכשיו, אבל מה זה יין גורדלי ויין חרדלי? מסתבר שבמדרש, אומר המדרש, אם יין חרדלי שתית, יין יפה הוא, ואם יין גורדלי שתית, יין רע שתית. כלומר, זה שני זנים, אחד טוב ואחד פחות טוב, אחד יותר טוב מהשני, ואחד, כן, קצת גרוע. ואומר מנחם לוזנו, במאה ה-16, הוא אומר כך, ועד היום יש בירושלים שני מיני יין, ג'ינדלי וחמדלי. והג'נדלי, הענבים של הג'נדלי הם רכים בליסתם ויינם חלש, רמז לבעילה, כן, הוא מתייחס לתלמוד. כלומר, ג'נדלי זה אישה בעצם לא בתולה, והחמדני הם קשים ואינם חזק, רמז לבתולה. בסדר. אז יש לנו שני זנים, גורדלי בתלמוד וחרדלי, או ג'ינדלי וחמדני, כמו שהוא מזהה אותם. ומסתבר שזוהר עמר, פרופסור זוהר עמר מאוניברסיטת בר אילן, ושיבי דרורי ועוד כמה, הלכו וחיפשו את הג'נדלי והחמדני, ומצאו אותם, וניסו להפיק מהם יין כדי לראות על מה מדבר התלמוד. והנה יש לנו את התוצאות. של יין שהפיקו מענבי החמדני, ויין שהפיקו מענבי הג'נדלי, ולכל אחד יש טעמים אחרים קצת. היין שהפיקו מענבי החמדני, הוא מתאפיין בארומה של פירות גלעיניים, כדוגמת אפרסק ומשמש, זה תיאורים בדרך כלל של יין, בצד ארומות פריחה וכן הלאה וכן הלאה. יין זה, יש לו חומציות מוזנת ועפיצות, מה שתרצו, ויין זה אפשר לשמר. את היין השני, שהוא מזכיר פירות טרופיים, אי אפשר לשמר, אי אפשר לישן בחבית. אוקיי. אז יש לכם פה את היין, את כוס היין של החמדני, ובצד שמאל אתם יכולים לראות את הכרם של הזנים המסורתיים שנתנו בנאות קדומים, ביניהם הג'נדלי והחמדני. בנאות דומים יש לנו כרם, שיתוף פעולה בינינו ובין אוניברסיטת אריאל, של שימור הזנים העתיקים, ואנחנו קיבלנו מאוניברסיטת אריאל את הזנים שהם אספו, הרבה מאוד זנים, ביניהם הג'נדלי והחמדלי. אבל נעבור ליין. יין אחד לדוגמה, שנקרא, שהיה לנו ברשימה, שנקרא יין הרקח. כמו שאתם שומעים, המילה רקח, מרקחת, לרקוח, זה גם לבשל, אבל רקח, מרקחת, זה גם סממני מרפא ותבלינים. ומסתבר שיין הרקח, יין מתובל ומבושל, מצאו פה בארמון קנני בקיבוץ קברי, מצאו 40 קדי יין, היין כבר לא היה בהם,
אבל כשניתחו את מה שהם הכילו, גילו שזה יין שטובל בננה, בשרף, בקינמון, בהרבה מאוד תבלינים, וזה יין שהיה ידוע, כי היו 40 קדים בדיוק עם אותו מתכון, אותו מתכון. התרגומים העתיקים, תרגום השבעים ליוונית ותרגום הלטיני, מתרגמים את היין הרקח כקונדיטום או קונדיטון. ואנחנו, את השם קונדיטון אנחנו מוצאים גם במדרש שלנו, אבל גם במתכונים זרים של רומא, למשל. אז מה אומר המדרש שלנו על קונדיטון? שזה בעצם יין הרקח של בית שני. הוא אומר, דברי תורה נמשלו לקונדיטון. מה קונדיטון הזה? יש בו יין, יש בו דבש ויש בו פלפלים, כך דברי תורה. לא נרחיב, אבל אנחנו מגלים רשימת מרכיבים. יין, דבש ופלפל שחור. פלפלין זה הפלפל השחור, הפלפל שאנחנו מכירים לא הגיע, הוא הגיע מאמריקה הרבה יותר מאוחר. אז בעצם זה יין, קונדיטום, המילה קונדיטום היא גם חריף, חד. ואנחנו יכולים להבין שזה היה יין חד ומתוק. ואם אנחנו הולכים לשף רומאי שקוראים לו אפיסיוס, שחי במאה הראשונה, הוא נותן מתכון לקונדיטון, ממש מתכון מפורט, הוא נותן שני מתכונים, והנה המתכון, טבל דבש בפלפל שחור, וכן הלאה, דבש ויין, בקיצור, אני לא נרחיב, אבל היין הזה נקרא קונדיטון, אולי חלק זוכרים היה פה איזה מפעל שכינה אחד מהיינות שלו קונדיטון, אבל זה לא אותו דבר. טוב. איך שתו את היין? האם שתו אותו ככה כמו שאנחנו היום? אז מסתבר שאת היין שתו מהול במים. היו שתי צורות של שתיית יין. אחד יין מהול במים ואחד יין חי. ויש לנו פה כמה מקורות שמתארים את היין הזה. קודם כל שיר השירים. אומר הבחור המאוהב, הנער המאוהב לחברתו. שררך אגן הסהר על יחסר המזג. שררך זה אזור הבטן, רק שנייה, ואל יחסר המזג. כלומר, בעצם יש לו טעם של יין, יין מזוג, כי מזגו את המים, את היין, כמו שאמרנו, במים, וכמה מזגו, אז תלוי. יש כאלה ששמו חצי כוס מים וחצי כוס יין, מקום שנהגו להטיל מים למחצה, חצי כוס, חצי כוס, או שליש כוס יין ושני שליש מים, או רבע כוס יין ושלושת רבעי כוס מים. כל אזור היה לו את המנהגים ואת היין שלו. עכשיו, למה יין כל כך חשוב? כי יין, ולמה חשוב למזוג אותו? קודם כל כדי לא להשתכר, אבל היין, בנוסף לזה שהוא נתן בעת העתיקה מתיקות, תחשבו על עולם בלי משקאות קלים בכלל. כמעט היין זה היה המשקה העיקרי. אז גם הוא נותן מתיקות, גם שמחה, וגם הוא, האלכוהול שבו מחטא את המים. לא היה היגיינה כזו כמו שיש היום, והמים הרבה פעמים היו מזוהמים, ולכן האלכוהול שימש גם לחיטוי. עכשיו, מה אומרים? אבל חכמים לא אהבו שאנשים ישתו יין חי, כי הוא גם משקר. אז הם אמרו על זה כל מיני דברים. יין חי זה יין ללא מים. אז השותה יין חי, אומר התלמוד הבבלי, עצמותיו שרופים. אוקיי, שבעצם העצמות שלו שחורות. אבל כך או כך, בין יין חי ובין מזוג, אומרים עליו בורא פרי הגפן. כמה שתו, אז יש פה תיאור של סעודה, אנחנו לא ניכנס את זה יותר מדי, ותיאור וציור מציפורי של סעודה, של משתה, ושתו בין 2 ל-4 כוסות. תחשבו היום, אנחנו שותים אולי 2-4 כוסות בחודש. אז זה הייתה בארוחה רגילה, כמו בצרפת ובאיטליה. יש לנו פה תיאור סעודה מאוד נחמד, מהתוספתא, איך היה סדר הסעודה העתיק. אז קודם אנשים נכנסים ויושבים בלובי, במבוא, על קורסאות וספסלים, ומחכים עד שכולם ייכנסו, ואז בינתיים נותנים להם כוס אחת. הם נוטלים ידיים, יד אחת, והם שותים כוס אחת, והם מברכים עליה.
ואחר כך מביאים להם גם כל מיני פוטיפורים כאלה ופרפראות, והם אוכלים עדיין, כמו חתונה אצלנו, לפני הכניסה לעולם. ואחר כך הם עולים, נכנסים לטרקלין, ואז הם יושבים בחצי השיבה, כמו שאנחנו רואים פה. ו... רק שנייה, סליחה. ואז כל אחד שמקבל עוד כוס ומברך עליה ושותה. לעומת זה, בסדר פסח יש 4 כוסות, אז פחות או יותר בין 2 ל-4 כוסות. מה מספרת התוספתא? אחרי שמקבלים 3 פרפראות, אין רשות להיכנס. לא כל אחד יכול להיכנס בזמנו החופשי. יין שתו בדרך כלל גברים. נשים לא כל כך שתו יין, ויש ויכוחים בתלמוד האם מותר לאישה או אסור לאישה לשתות יין. ובסוף הם מסכימים שאם היא רגילה, למשל מסכת כתובות שאומרת מה מותר לאישה שמתחתנת, כמה יין מותר לה לשתות בין היתר, אז החליטו שמותר לאישה לשתות כוס יין או 2 כוסות אם היא רגילה בפני בעלה. כלומר, אם הבעל הייתה שותה עם בעלה, מותר לה, אבל אם לא, אז אסור לה. ומסופר, יש סיפור מאוד נחמד בתלמוד, על בת עשירים, על כלה של אדם מאוד עשיר, מקדימון בן גוריון, אחד עשירי ירושלים הגדולים, שחכמים פסקו לה שתי שאות יין. שאה זה איזה 7 ליטר, כלומר 14 ליטר יין לשבוע רק לבישול, רק לרטבים של התבשילים שלה שהיא בישלה עם יין, ואז היא כעסה עליהם, 14 ליטר, כן, לשבוע, והיא כעסה עליהם ואמרה שככה תפסקו לבנות שלכם. כלומר, זה לא הספיק. אבל יין בדרך כלל שתו הגברים, כמו שאמרנו, והם שתו כבר מתקופת המקרא, אנחנו רואים גברים ששותים יין, והנביאים כועסים עליהם. למשל, עמוס מתאר את היין ואת המשתאות בהר שומרון. הר שומרון זה היה אזור יין מאוד מאוד מוכר ונחשב, והאיכרים שם שהתעשרו כל כך מגידול היין, הפכו ל... בואו נאמר, הנה אפשר לראות את זה דרך התיאור, איך הם התנהגו. הוי השאננים בציון והבוטחים בהר שומרון, הנה תיאור של משתה, השוכבים על מיטות שן, שן של פיל, כן, אז עוד לא היה את החוק, ושרוכים על ארסותם ואוכלים קרים מצון, קרים זה את החלק הכי טוב של הצון, ועגלים שמנים מתוך מרבק, עגלים מפותמים, הפורטים על פי הנבל, כדוד חשבו להם כלי שיר, הם חושבים שהם כמו דוד המלך, השותים במזרקי יין, במזרקי יין זה כוסות או גביעים מאוד מאוד גדולים, אפשר לראות פה תמונה כזו של גביע של יין. אז מתי אנשים עשו משתה? אז אנשים ערכו משתה, כשמשל יש לנו כמה סיפורים בתנ״ך על משתה, למשל כשאברהם, הבן שלו נגמל מיניקה, אז הוא עשה משתה גדול לכולם, לכל העובדים שלו והעבדים שלו, ואו ביום השלישי פרעו, ביום הולדת פרעו, כלומר, סיימת, וכן הלאה וכן הלאה, ואנחנו מסיימים בסיפור, 2 פנים ליין. יין זה דבר נחמד ומשמח, אבל התחלנו עם זה שנוח נטע כרם, אז בואו גם נסיים עם הסיפור של נוח שנטע כרם. ומסופר שכשבא נוח לטעת כרם, מספר את האגדה, בא השטן ועמד לפניו ואמר לו, שאל אותו, נוח, מה אתה נוטע? אמר לו, כרם. הוא עוד לא ידע מה המשמעות. שאל אותו, מה טיבו של הכרם? מה זה אומר? אומר לו נוח, פירותיו מתוקים בין לחים ובין יבשים ועושים מהם יין המשמח לבבות. מה עשה השטן? השטן אמר, בוא ניטע שנינו. הלך והביא כבש ושחט אותה תחת הגפן. כבשה ושחט אותה תחת הגפן. נוח לא אמר שום דבר, ואחר כך הוא הלך והביא אריה. וגם לאריה הוא עשה אותו דבר, ואחר כך הוא הלך והביא חזיר, וגם לחזיר הוא עשה. וגרה כך לקוף, 4 חיות, והרג את כולם. שאל אותו נוח, מה אתה עושה? אמר לו השטן. וזה בעצם המסר
של היין. ליין יש שתי פנים. אמר לו השטן, אם תשתה כוס אחת, אז אתה תתנהג כמו כבש, תהיה תם כמו כבש, שקט כמו כבש, תשמח. תשתה שתי כוסות, או תשתה קצת יותר, תחשוב שאתה אריה גיבור, למרות שאתה לא ככה, תתנהג כמו ארי, וכמו שארי אומר, אין כמותו בעולם. תשתה שלוש כוסות, תהיה כמו חזיר שמתלכלך, מקיא ומתלכלך ומתלכלך בבוט. תשתה ארבע כוסות, תעשה כמו קוף, עומד ומרקק ומשחק ומוציא כל מיני נבלות. קיצור, כל דבר בכמות נכונה. תודה. סיימנו. תודה רבה לטובה, ניפגש בזום הבא. יש שאלות?